וירטואלי. רק לפני שנה וחצי היה נדמה שהביטקוין הוא אחת ההשקעות הטובות ביותר בשוק, מאז ערכו רק ירד. כתבנו לענייני טכנולוגיה עידו סולומון, פגשת את האנשים שהאמינו במטבע הווירטואלי והפסידו בגדול. כן, הפסידו הרבה כסף, ועדיין אם תשאלי את חברי קהילת הביטקוין ברחבי העולם, הם יגידו לך שזה רק עניין של זמן, עד שהמטבע הזה יחליף את המטבעות שאנחנו מכירים. ומצד שני, לא מעט מומחים פיננסיים שנחושים בדעתם שמדובר בהונאת ענק, ובתווך מאות מיליוני דולרים שמושקעים מדי שנה בעסקים שקשורים בביטקוין. על כל אלה, ובעיקר על האנשים שהפסידו בינתיים, בכתבה הבאה. כאן יש לנו קציצות בקר עם לוחיה, עגבניות שרי ולימון כבוש. פה אני עושה סלט שבולה עם חמוציות. במסעדה הביתית של ענת שבי לא תוכלו לשלם בכרטיסי אשראיות צ'קים. כאן מקבלים רק מזומן, וכמו באלפי עסקים מסביב לעולם, גם את המטבע הווירטואלי ביטקוין. יש לי איזה לקוח שהתחיל עם הביטקוין, וישב לי על הצוואר. אמר לי, כדאי לך, כדאי לך. אמרתי, טוב, אין לי פנסיה, אני בת 50, כבר אין לי כלום. נסים, מה יכול להיות? כבר לפני שנים איבדה ענת אמון במערכת הפיננסית המסורתית, ונמאס לה לשלם עמלות גבוהות. הביטקוין, המטבע שלא תלוי באף ממשלה או בנק מרכזי, נראה לה חלופה טובה. אלא שמה שנראה בתחילה כהשקעה באפיק עוקף בנקים שגם הניבה תשואה יפה, הפך למפח נפש. כמו שאר המשקיעים בביטקוין, גם ענת ראתה את הערך שלו צולל, ואת החלום על פנסיה מרופדת הולך ונעלם. או שתהיה לי פנסיה ואני אצא סטלבט לפנסיה. אני שבא לאחסן בתאילנד ואני אבקע על הביטקוין. ביטקוין. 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 ביטקוין is gold for nerds, if you will. This digital currency, it's only online. בשנתיים האחרונות הצליח הביטקוין להפוך מנחלתם של כמה יודעי דבר, פריקים טכנולוגיים ואנרכיסטים דיגיטליים, למילת באז וטרנד שסחף מאות אלפים ברחבי העולם. A Bitcoin can be sent directly from one owner's digital wallet to another. Bitcoin is going bananas. In this moment do I buy or sell Bitcoin? וההתלהבות הזאת שדחפה רבים להשקיע, גם גרמה להם להפסיד כסף רב, מהסוג האמיתי, לא רק הווירטואלי. הביטקוין נולד ב-2009, ובשנותיו הראשונות היה שווה פחות מדולר. ב-2013 החל מחירו לעלות, ובאפריל אותה שנה נשק ל-300 דולרים. אלפים זיהו בו פוטנציאל להשקעה ורכשו אותו, ובדצמבר הוא נסק לשיא של כמעט 1,150 דולרים. אבל מאז הוא רק צולל, והיום שוויו כ-250 דולרים בלבד. Mt. Gox, once the world's largest Bitcoin exchange, abruptly shut down on Monday following a reported theft of over 700,000 Bitcoin. ואם ירידת הערך לא מספיקה, לפני כשנה קרסה ביפן אחת מבורסות הביטקוין הגדולות. מי שעמד מאחורי הנעלם, וכך גם כספי המשקיעים, כ-500 מיליון דולרים. A chunk of the world's Bitcoin gone and an exchange shut down. Is this the end or just a bump in the road for the cryptocurrency? אלירן צח הוא אחד מאותם משקיעים שהפקיד בבורסה הזאת את כספו הפרטי וגם את כספי החברה שהקים. בניגוד להרבה בורסות ביטקוין אחרות או תרמיות שונות שקרו שם, שבהם זה היה סכומים קטנים, פה מדובר על כחצי מיליארד דולר. זה היה סכום די אסטרונומי, במיוחד במונחים של שוק שכולו עומד על כ-4-5 מיליארד דולר, זה היה חתיכת הלם. באותו רגע נתון, כמה כסף יש לך בבורסה? סכום של 6 ספרות. בסביבות ה-100,000 דולר? בסביבות ה-100,000 דולר, אפשר להגיד, כן. והיה לי דיבורים על כאילו להתחיל לקנות דירה, ואולי משהו, וכולם אמרו לי, חכה, למה אתה ממהר, למה אתה... כולם שכנו אותי דווקא... זה עוד יעלה. זה עוד יעלה. תישאר כאילו אין לך עוד זה, וגם אני האמנתי בזה. אז פתאום שומטים את הקרקע מתחת לרגליים שלך. הרגשתי כאילו כל השנתיים, שלוש האחרונות, נמחקו לי מאחרים. בוקר טוב לכולם, אנחנו כרגע נמצאים פה בהחלטה, אנחנו יכולים לראות את הקונטרולרים, אנחנו יכולים לראות את המאווררים. מיקי בוזגלו לא הסתפק בקניית ביטקוין, הוא החליט להשקיע עשרות אלפי דולרים ולכרות את המטבע. במקום מתי חפירה רכש מחשבים שמחשבים אלגוריתמים מורכבים 24 שעות ביממה, כשכל פתרון שלהם מזכה בביטקוינים. בתחילה התחלנו באמת לקרוא דרך השרתים המיוחדים הללו, ובאמת צברנו הרבה מטבעות, שאז הערך היה גבוה. ושראינו ככה, הגדלנו, ואז פתאום מצאנו את עצמנו מהר מאוד בסין, סוגרים עסקה מול חוות שרתים מאוד גדולה, ששם מדובר בסכומים מטורפים.
לכאורה קריאת הביטקוין היא דרך מהירה להתעשר. בפועל נדרשת תשתית פיזית יקרה של מחשבים ואמצעי קירור זוללי חשמל. וגם פעולת הקריאה רק הופכת קשה ואיטית יותר ככל שעובר הזמן. וברגע ששער הביטקוין יורד, גם הרווחים צונחים. בכמה כסף קנית ביטקוין? זה משתנה, אנחנו גם קנינו ביטקוין בעשרות אלפי שקלים, אנחנו גם מכרנו ביטקוין, אנחנו הפסדנו הרבה ביטקוינים כי הערך ירד. תן לי הערכה סדר גודל, כמה הפסדת עד היום על הביטקוין? עשרות אלפי שקלים. עשרות אלפי שקלים. I don't recommend you invest in Bitcoin at all. It's not an investment. Bitcoin is a roulette wheel. And it's a loaded roulette wheel at its best. No, I wouldn't advise anybody to get involved with it. It's a mirage. It's not a real currency. And it's going to end in tears. ג'פרי רובינסון, מומחה עולמי להונאות פיננסיות, מזהיר מפני המטבע וטוען שמדובר בלא פחות מהונאת ענק, שנועדה להפוך קומץ קטן של משקיעים לעשירים, ועוד היא עושקת את כל השאר. Planet Bitcoin, as I call it, is filled with charlatans and chicanery. It does not qualify under the modern definition of a real currency, you know, store of value, all of that sort of thing. It doesn't. It's lousy in all of those areas. There are a number of people who can control the market, the pretend commodity market. And what they do is they run up the price, get greater fools to invest, run up the price higher, and then dump it. It's a pump and dump scam. האם זה הונאת פונזי? זה לא יכול להיות הונאת פונזי, כי הטבע של הונאת פונזי זה שמי שנכנס מאוחר יותר מממן את מי שנכנס מוקדם יותר. שזה לא המצב כאן, כי אין כאן בכלל את הדינמיקה הזאת. זה לא, אתה לא, אף אחד לא מממן אף אחד אחר. אז הונאה זה לא יכול להיות. האם זה יצליח? זה פתוח. את עדן שוחד, שותף ובעלים בקרן ההון סיכון א', קשה להאשים בתמימות. הוא יזם סדרתי, בין היתר היה ממייסדי פייסקום שנמכרה לפייסבוק תמורת כ-100 מיליון דולרים, וכיום הוא משקיע בעצמו בחברות שקשורות לביטקוין. השער הוא לא מעניין, אותנו, כן? גם אם הייתי שואל אותי, האם אני מציע למישהו להשקיע 10% מההון האישי שלו בביטקוין? Never. זה דבר לא נכון, זה ספקולטיבי, כן? כשער, כמטבע. אבל המטבע הזה מייצג משהו, הוא מייצג את האפשרות לייצר מטבע חדש, גלובלי. זה כסף שיכול להיות שווה גם אם הכלכלה העולמית תתמוטט. שוחט לא לבד. ב-2013 הושקעו כ-100 מיליון דולר בחברות מעולם הביטקוין. שנה לאחר מכן גדל הסכום לכ-300 מיליון דולר. ומתחילת 2015 הושקעו כבר כ-100 מיליון דולר, אבל על רובינסון זה לא עושה רושם. One of the things that has worried me enormously about Planet Bitcoin is that there is a certain religious fervor, a cultish attitude about Bitcoin. They will say, "Oh no, no, it's the new thing. It's going to take over fiat currency. It will replace dollars, shekels, pounds, euros." I mean, they go on and on and on with utter nonsense that are simply not backed by either numbers or fact. הונאה או חלופה אותנטית למערכת הבנקאית, אפיק השקעה או קריסה ידועה מראש, אם תשאלו את חברי קהילת הביטקוין תגלו שאין להם ספק שיומו של המטבע הווירטואלי יגיע. נכון, הירידה היא דרסטית. נכון, לטווח הקצר ההפסדים הם כבדים, אבל מסתכלים ללונג רן, לריצה למרחקים ארוכים, ופה אנחנו נמדדים, כי כמו שהוא ירד הוא יעלה. אני לא רק רואה בביטקוין מטבע. מאחורי המטבע הזאת יש טכנולוגיה מאוד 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 עשירה. יש פה משהו שהוא... הרבה אנשים חכמים ממני הגדירו את זה כטכנולוגיה מרשימה ביותר מאז האינטרנט. אני אומרת, במקרה הכי גרוע, שזה יתעדה ויעלה, מקסימום יאכלתי כמה אנרכיסטים. ואולי לא יהיה בהכרח הביטקוין, אולי יקום לו מטבע וירטואלי אחר, אבל בינתיים הם ימשיכו לרכוש אותו, ולקוות שגם הערך שלו יעלה. כן, טוב, נשאר בסכנות האינטרנט. חוץ מאיבוד כסף וזה פדופיליה, בלשי המשטרה הצליחו לעצור 12 חשודים מפדופיליה בעזרת סוכנת סמויה שהתחזתה לילדה באינטרנט. הדיווח של כתבנו ברנו תגניה.